30 דקות של השראה, פודקאסט עם מובילי דעה ומומחים ממגוון תחומים. כל פרק נועד להצית את הדמיון שלכם, לעורר יצירתיות ולהשאיר אתכם מלאי השראה. הצטרפו אלינו לחצי שעה שבה נחקור את התשוקות, המחשבות, הפחדים והסודות. הכל כדי לבחון ביחד איך ניתן לחיות בחיים מלאים במשמעות והגשמה. אז קחו את האוזניות שלכם, התמקמו והתכוננו לצאת למסע של תובנות ומחשבה. 30 דקות של השראה. יאללה מתחילים. היי אסף. היי יפעת. איזה כיף שבאת. כן, תודה. זה היה ממש בהשגחה פרטית אנחנו אומרים. ממש ממש ככה. אז קודם כל תודה שהגעת ואני ממש ממש שמחה. ובעצם אנחנו נשמח לשמוע את הסיפור שלך. איפה לדעתך הוא מתחיל הסיפור שלך? בלידה, לא? אפשר גם בלידה. אז לא נגזים, לא נלך עד שם, אבל עקרוני אצל כולנו יש שלבים בחיים, אבל הסיפור שלי מתחיל פחות או יותר מהבית ספר היסודי, ששם אני מתחיל לעשות המון בעיות. אני קולט שזה תלמיד כזה שאומרים עליו יש לו הרבה פוטנציאל, שבמילים אחרות זה אומר קחו אותו מפה, אין מה לעשות איתו באמת, והמון קשיים, המון בעיות. בדיעבד אני מבין שזה הרבה קשור לבית ולהורים ולכל המכלול הזה שמקיף וסובב אותך, ואני ככה מתקדם איכשהו, את יודעת, המון בעיות, מצד שני גם די מוביל חברתית, תמיד הליצן של הכיתה ומאוד בעניינים, והרבה כדורגל שהציל אותי. לא הייתי דתי, בוא נבין את זה קודם. אתה כבר מגלה. כן, גדלתי בראשון וככה מאוד חברותי, ומגיע החטיבת הביניים, ושם שוב פעם אני שורד, אבל בכיתה ט' ככה מודיעים לנו שהם לא רוצים שאני אמשיך שם, ומה שנקרא תמצא לך מסגרת אחרת, כי ההתנהגות הייתה ג' פלוס, וזה היה הפלוס היחידי, ואני מוצא את עצמי כמה חודשים בבית, שאף מסגרת לא מוכנה לקבל אותי. ואז אני זוכר קטע מאוד חזק, אמא שלי מה שנקרא נלחמת עליי, לא מוותרת, הולכת איתי למשרדי עירייה, לכל מי שצריך, בסופו של דבר עושים לי טובה והם מוכנים לקבל אותי לאותו תיכון שמחויב לקבל אותי גם ככה, למגמת חשמל, אולי אני אתחשמל ונגמור עם זה, ומשם אני מצליח להתקדם למבר, שקראנו לזה אז מפגרים בעלי רצון, כשהפירוש הפשוט הוא מסלול בגרות רגיל. מצליח לסיים בגרות, מתגייס לצבא, מסלול קרבי, חובש, גם שם הרבה בעיות חוזרות על עצמם, מה שנקרא אני מציל את כל המחלקה, ברגע שהם מבינים שאני החובש אף אחד לא מוכן להיפצע, כולם חובשים את עצמם ואומרים תקשיב אל תתקרב אליי, בוא נשאר כידידים. ומאוד קשה לי בצבא, מאוד קשה לי עם מסגרות, כל שכן היא מסגרת מאוד תובענית, ואני תמיד מרדן כזה ותמיד עושה נגד כולם, ובצבא אני מתחיל להתחזק עוד יותר, היה לי כבר קצת לפני, אבל בצבא אני מתחיל להתחזק ועובר איזשהו תהליך של חזרה בתשובה, ואני מסיים את הצבא, אני יוצא כבר סוג של אב"ם, אורות בלתי מזוהים, לא יודעים מה אני, ואני בהחלט רוצה כבר אפילו להיכנס לישיבה, אבל אין לי איזה שום כיוון, אין לי דרך. ואז היה לי חבר שלמד ברמת אביב, הייתה שם ישיבה של חב"ד, הלכתי להיפגש ונתפסתי, מאוד אהבתי את מה שנקרא החסידות, שזה פנימיות התורה, שזה מדבר על הנפש, ואני מתחיל, אני שם בישיבה שנה ושנתיים, ושוב פעם יש דברים שהולכים איתך לכל מקום, את הכישרונות וגם את הדברים היותר מורכבים שאתה מגיע איתם, ואז מגיע גיל 23, ככה לחוץ לי להתחתן, ויוצאים לשידך, מה שנקרא בציבור החרדי, ברוך השם, איך אומר, אבא שלי היה אומר על אמא שלי, רדפתי אחריה עד שהיא תפסה אותי. כן. אז אנחנו בסופו של דבר מתחתנים,
אשתי עובדת עליי, אומרת לי בוא נגור בבני ברק. יא בבא, בני ברק, יש עיר ללא הפסקה ויש הפסקה ללא עיר. אז זאת בני ברק. כן, זה באופן כללי, מי שהולך על המדרכה, מצפצפים לו שירד לכביש, זה עיר בכלל מאוד מאוד אירופאית, כי לא זורקים לפח, כי פח זה מלוכלך, ישר על הרצפה, ובכלל זה עיר עתידנית, בונים קודם כל את החריגה של הבית, חושבים קדימה, אחרי זה את הבית עצמו, ויש פה הרבה אטרקציות, עכברים אחרי חתולים וכן הלאה. ואז אני מתחתן, ובשנה הראשונה אכן יושב והולך ללמוד, לומד תורה, מה שנקרא, מבחינתי מבסס את היסודות, אבל לאחר מכן, אומר אוקיי, אבא שלי תמיד היה אומר, לך תעבוד, אז אני מחפש ככה, הוא עבד בבניין מגיל אפס, מה שנקרא, והיה על מוסר עבודה מאוד מאוד חזק, ואני מחפש עבודה, ומשום מה, בדמיון שלי הפרוע, אני מדמיין את עצמי עומד מול כיתת ילדים ומלמד, ונהנה מזה, ואז כן, יש חלומות שמתגשמים, באמת רואה שאני מתחיל ללכת לכיוון הזה, נכנס להוראה, בהתחלה בתור מורה מחליף, ולאחר מכן בתור מחנך. זה מטורף. מה שהיית הכי גרוע בתור ילד, כן. איך אתה בא ועושה תיקון כמבוגר, מדהים. זה תיקון ממש, למה תיקון? כי כל מה שעשיתי בתור ילד, עכשיו הילדים עושים לי. זה התיקון. אתה אולי יודע יותר טוב איך להתנהג איתם. כן, אז שוב פעם, היה יתרונות מאוד גדולים, אבל המסקנה שלי היום זה כשאין לך גבולות חיצוניים ומשמעת, וקשה לך עם מסגרות, גם יהיה לך קשה להכיל משמעת בסופו של דבר לילדים, ומזה אני מתחיל לסבול, ילדים שמשתוללים ומתנהגים, וזה מתסכל אותי ברמות, כאילו אומר ריבונו של עולם, יחידה קרבית, וכמה זעתותים כביכול, שוברים אותי. אני חוזר הביתה, אני מתחמש, לומד וככה מפתח שיטות וטכניקות, ובאמת תוך 3-4 שנים מצליח לפתח איזושהי שיטה שעוזרת לי להביא את זה, וגם מתחיל ליהנות מזה אפילו. זאת אומרת, אתה לא מוותר, ממשיך ללמד. לא, עם הקושי ועם זה שהתלמידים ככה פראי אדם מחזירים לך, נכון. ממשיך את הדרך, וואו. אתה רואה את זה כאתגר, כי אתה מבין שהכיתה היא מראה, זה לא הבעיה אצלהם, משהו לא שלם אצלי, אז אני כל פעם חוזר פנימה לבנות את היסוד הזה, שבסופו של דבר כשהוא יהיה בנוי, המראה תשקף אחרת. מדהים. כן, ובהחלט, אבל אז אני עובר איזה 5 שנים, ותכלס מתחיל להשתעמם, כי במקביל אני מתחיל לתת הרצאות, למדתי קורס מרצים, אני מאוד אוהב את התחום, ואני מתחיל להרצות מול עולם המבוגרים, ושם זה עולם אחר, זה שקט, וזה וואו, וזה כפיים, וזה וזה, ואתה פתאום חוזר לכיתה, ואתה הרבה פחות מעניין את הילדים, שהם בעולם אחר משלהם. ואז מתחיל אצלי סוג של סדקים, מה שנקרא סדק סדק תרדוף, ואני מתחיל לחשוב, אולי אני משהו אחר, אבל אין לי עדיין את האומץ לעשות את השינוי, אז אני בתוך המסגרת עובר לבית ספר אחר, ששם זה ילדים בסגנון אחר, ושם אני מצליח לסחוב עוד איזה 5 שנים, אבל רמת התסכול כבר, איך אומרים, עם החבל כבר תלוי, ואני אומר די, אני לא מסוגל, הגיעה שנת הקורונה, כמו שכולם אוהבים לספר, שזה מטורף, זה פשוט מטורף, אתה לא מבין כמה אנשים יושבים פה מולי, ואז מספרים סיפור שונה, ואז מגיע הקורונה וקורה משהו. בדיוק, כי המשבר הוא זה אותיות מבשר, כן? ואישה יושבת על המשבר, זה לידה, זה תהליך חדש, ובקורונה אני אומר די, כאילו די, מיציתי, אפילו לחתול קראתי מיציתי ודי, נגמר. ואז באמת אני חייב לעשות שינוי, מצד שני מה אני יודע לעשות? אז אני מגלה איזושהי עבודה שזה נקרא קצין ביקור סדיר, נקרא קב"ס, שזה בעצם עבודה עם ילדים שנושרים מהמסגרות או לא נמצאים במסגרות,
מה שצריך, הניסיון הוא באמת ניסיון בחינוך, אני ניגש למכרז, עושים ממני קציצות, אבל מקבלים אותי. ואז אני נכנס לעולם אחר לחלוטין, עולם ששם אתה נפגש עם משפחות קצה, עם משפחות שמכל מיני סיבות הילדים לא הולכים, ונערים במצבים מאוד מאוד לא פשוטים, ואז כאילו הפאזל התחיל להתחבר, רגע, אני בעצמי הייתי בבית כמה חודשים, והייתי סוג של נער נושר, ועכשיו אני כן בקשר עם נערים נושרים, וזו עבודה מאוד מאוד מאתגרת ומתכללת, אתה צריך להחזיק מול הרבה גורמים, כולל רווחה. ואז לפני שנה, ממש לפני שנה ובחודש, אני זוכר את התאריך, 27/2, שוב פעם, הסדקים האלו, משהו אומר לך, די, אפשר יותר, אפשר לעשות משהו מעבר. ואז אני ככה מתחיל לעשות אולי איזה קואוצ'ינג, סוף סוף משהו מקצועי, כל הזמן אני לומד מספרים, ואני אוהב את זה, וזה סוג של מיינדסט שאתה הולך איתו, של התפתחות אישית. אז אני לוקח איזשהו קורס מאוד מאוד התחלתי, משם נחשף בכלל לעולם העסקים, אז אני אומר בונה, יש לי הרבה מה לתת גם בעולם הזה. לפני זה, לפני 3 שנים פתחתי קבוצה למורים, ושם התחלתי לשתף בטיפים מההוראה, והקבוצה גדלה לאט לאט ל50 ו100, והגיעה ל800 איש, ואז קלטתי שמורים קשה לי מאוד מבחינה אותנטית להטיף להם או ללמד אותם, למרות שזה אפשרי, כי אני בעצמי לא בכיתה, אז מאוד קשה לי לבוא, ולמרות שאני שוב פעם, זה כמו מאמן, הוא לא משחק אבל הוא יכול להדריך. אז אמרתי, הורים, בהחלט אני יכול, יש לי בעצמי 7 ילדים, וכן, 5 בנים, ולפני 7.5 שנים נולד לנו ילד, הילד השישי שלנו, ודברים התחילו להשתבש. תוך חודשיים הוא יורד במשקל מ4 קילו ל2 קילו, מתחילים לבדוק ולבדוק, וכל מיני דברים מוזרים, והוא לא מצליח לאכול כמו שצריך, ובגיל 0.5 שנה אשתי לוקחת אותו לפיזיותרפיה, ומטפלת אומרת לו, תשמעי, לא, התנועות שלו זה לא משהו שאני יכולה להבין, מהר אנחנו מתחילים מה שנקרא טופס טיולים, בדיקות של 0.5 שנה, בגיל 0.5 שנה אתה מקבל טלפון מנורולוגית בתל השומר, שאומרת לך בוא, אנחנו צריכים לדבר, וכשאומרים לך בוא אנחנו צריכים לדבר, נורולוגית, אתה יושב שם, כן, כבר ברור לאן זה הולך. כן, ממש ברור, והיא מסבירה לי שקיבלנו ילד עם תסמונת נדירה, זה נקרא תסמונת אנגלמן, זה ילדים שהרבה שמחים והרבה מאושרים, אבל התפקוד שלהם מאוד נמוך, ואני נשבר לרסיסים, אשתי לא, אשתי יותר חזקה, אבל אני בהבל ממש, מתחיל קצת להבין את ההשלכות, אבל מה אני אעשה? אני אומר אלוקים רוצה שתרקוד, תתחיל לרקוד, תבחר את המוזיקה, איזה צעדים תעשה, אבל אתה עכשיו נכנס לריקוד, כי גם ככה החיים עמוסים, ואז זה הולך ונהיה יותר ויותר מאתגר, זה ילד שצריך להלביש אותו ולהאכיל אותו, והוא לא מדבר, ולתת לו תרופות, ויש לפעמים גם פרקוסים, ואני מוצא את עצמי הרבה במשברים, הרבה במקומות של שבר, של ממש דברים לא פשוטים, ואז אני ככה מנסה להתאפס על עצמי, ואומר אוקיי, חייב לשאוב כוחות מאיפשהו, אז אנחנו נכנסים לקבוצות של הורים, וזה באמת עוזר, ולתמיכה, ובפועל בסופו של דבר אתה נשאר עם עצמך, ואתה נשאר, לדעתי מה שהכי משפיע זה המחשבות, איזה מחשבות אתה בוחר, איזה פריימינג, איזה מסגור אתה נותן לכל המצב הזה, וכל פעם מחדש, זה לא שפעם אחת עשית מסגור, וזה כמו בתמונה שזה נשאר על הקיר, זה כל פעם מחדש, ואנחנו מתמודדים גם היום, אבל היום אני כן יכול להגיד, שאני רואה את זה כשליחות, כי בעצם אני מלמד הורים, אחד הדברים שאני מלמד בהרצאות, זה לבוא ולהגיד שההורות זה השליחות של חיינו, השליחות הכי גדולה. למה? כי זה מזכך לנו את האגו אם נרצה או לא נרצה. וכשהאגו מזוכח, אז השפע יכול לזרום דרכי. אז אני הולך יום אחד ואני אומר, נו, אולי אותך רוצים אגו יותר מזוכח? מה פרימיום?
אז קיבלת פה עוד יותר חוסר פנאי לעצמך ולהתעסק עם ילד שאתה צריך ככה לבוא ולתת ולהעניק לו. והילד הזה בסופו של דבר, עם כל הקושי, אני לא מכחיש קושי, ואני לא בורח מרגשות, ואני מדבר עם אלוקים דוגרי מה שנקרא כשקשה לי, אני לא מטייח, ועם כל זאת, במבט לאחור, אתה רואה שהוא מאוד מאוד פיתח אותי אישית, בפן הרגשי, בפן השכלי, סתם אחת האפיזודות זה בגיל 3, אני בא לשים לו נעליים, אז פתאום הוא מגיש את הרגל, תעלפתי, מה אתה מגיש את הרגל? ואז הבנתי, הוא מתקשר איתנו, וואו, זה מדהים, ולא התרגשתי ככה מלראות את הילדים שלי הולכים ומדברים ונוסעים על אופניים. ויום אחד אני קולט, תראה, הוא לא דיבר מילה, הוא בן 7, אבל הוא שינה לנו את כל הבית בלי לדבר מילה, הפך את כל הבית, וזה ילד שהוא תמיד שמח, וזה ילד שהוא תמיד גם מראה לך בעצם גם איפה אתה צריך יותר סבלנות, ויותר להשתפר, ויותר להבין, ויותר לא לשפוט, ומה שזה עושה לשאר הילדים. ואז מה שקורה, אני קולט שזה מתחיל מאוד להשפיע גם על שאר המשפחה, כי הילד הזה גובה מחירים. אז בהתחלה שהילדים אמרו, אוף, אור ישראל מציג, אז אני מיד השתקנו, מה פתאום, אסור לדבר. ואז אתה לומד שזה נורא והיום. תן להם להתבטא. ואז אני מפתח, אני ואשתי, כל מיני שיטות, כדי לחזק את הבית, לתת את האקסטרה. ואז אנחנו פותחים שיעור, ואז אנחנו מכניסים משחקים, ואז אנחנו מכניסים חוויות, ואז אנחנו מכניסים זמן לכל ילד שוב פעם במגוון האפשרויות, ואני רואה שזה עובד. אני רואה שכשאתה משקיע בבית, משקיע במשפחה, זה צומח. אני קולט, יש לי פה עקרונות, אני יכול להפוך את זה לשיטה. בעצם שיטה זה אותם עקרונות שחוזרים עליהם שוב ושוב. ואז אני הופך את הקבוצה ממש להורים, כן, כמו שרואים כאן, כשההורים מתחזקים, הילדים מתחנכים, מתחיל לתת טיפים להורים, מבחינתי הם טובים, אנחנו פותחים קבוצה, שאני קורא לה אבא אלוף, ומחזור ראשון כבר, ואני לוקח איתי יועץ זוגי, כי בתחום הזה אני טעון שיפור, ובאמת מסיימים מחזור עכשיו, ואז אני קולט שהשיטה הזאת ממש, כאילו, איך נוצרות בעיות במשפחה, שזה הדבר שהוא מאוד מאוד, הכי יקר לנו אפשר לומר. אז יש זפת משמיים, שזה אין לך מה לעשות, כמו אצלנו, אבל יש בעיות שנובעות מהזנחה. לא השקעת את הגינה, תצמיח עשבים, לא טיפלת באוטו, צפה פגיעה, הזנחת את הגוף, 3 נקודות, אבל יש תוצאות גרועות, יותר גרוע מהרעלה. אתה שופך על הגינה רעל, אז מה אתה מצפה? ואז כשאתה קולט את זה, אני צריך סך הכל לזהות, אולי הזנחתי את המשפחה, אולי אני מרעיל אותה בכלל, כי היום אחת הבעיות, שזה דבר מרתק, הורים בחוץ יכולים להיות אנשי עסקים מדהימים, גם שכירים, עובדים בחוץ מדהימים, את שומעת שירות ותשבחות, מגיעים הביתה, העסק לא עובד, איך זה יכול להיות? אפשר לומר, הם בעצם משתמשים בכלים שבחוץ הם טובים, קשיחות ואסרטיביות, אבל בבית זה לא עובד, זה סט כלים אחר. ואז אני בא ואומר, יש לי פה 4 כלים שאני רוצה להעניק להורים, שאני מאוד מאמין, שאני שוב פעם מכיר על עצמי, שאם ישתמשו בהם, זה ברור לי שיראו שיפור. אז דבר ראשון שהוא מאוד מאוד קריטי היום זה נוכחות. אתה בבית, תהיה בבית. מה הילדים שלנו רוצים? הם רוצים אותנו בסופו של דבר. והיום יכול להיות מצב שבן אדם בבית והוא לא בבית. הראש חושב, והפלאפון, וכן הלאה, ואז המשפחה מכעיסה אותי כי היא מפריעה לי כל הזמן להיות איפה שאני חושב שאני צריך להיות. וזה כלי אחד, זה שריר בעצם, שמתאמנים עליו, נהיים יותר בבית, זה כבר גורם לשיפור מאוד גדול. אחרי זה, בוא נדבר על אהבה, על עידוד, מובן, היה עכשיו את הכנס של הסמכות אוהבת, על להעצים, מה התפקיד שלי? התפקיד שלי זה לשבור את הילד, זה לבקר אותו כל היום, זה להאשים אותו, שהתפקיד שלי זה כל הזמן לחפש, לפרגן ולהעצים, משתדל, כן, לא תמיד זה עובד, אבל עדיין, זה רגע שזאת המגמה,
ואז אני נותן שם בקורס דברים מאוד מאוד פרקטיים, כאילו ממש עם חוברת עבודה, כמובן חזון שאני מאוד מאמין בו, כמובן גבולות, דיברנו על זה בכנס, איך שמים גבולות, ותקשורת, תקשורת נכונה, ואני מקבל תגובות מאוד טובות, ואני מאוד מאמין בזה ורוצה שהדבר הזה יגיע לכמה שיותר הורים, כי יש היום באמת צמאון, זה לא רק ממש צמאון, זה צמרון, קושי, ממש. ומה שמניע אותי באמת, זה שאם יתפסו בזמן את הגינה, כן, אז זה לא יגיע למצבי קיצון שאני נתקל בהם, ואני נתקל במצבי קיצון קשים מאוד, קשים מאוד, של בתים לא פשוטים בכלל, וחבל, אפשר למנוע את זה. אז יש לי מניע, יש לי מנוע, ואנחנו ממשיכים, ואני שמח גם כמובן על מועדון המרצים שנותן בי כל הזמן עוד אמונה בעצמי, שזה אפשרי, ויש לי את מה למכור ומה לתת, ועושים, זה עניין של עשייה בסופו של דבר, וכמובן אני מאמין בסייעתא דשמיא, שהשם רוצה לתת, רק אני צריך להיות כלי, וזה במעוף הציפור. כן, זה היה ממש במעוף הציפור, לא החסרת אף פרט, מעולה. תגיד לי, אז בא אבא כזה ומקבל את כל המידע ממך, ואז הוא מגיע עם זה הביתה והוא בעצם עושה את העבודה לבד, או שהבת זוג, איך הבת זוג מסתנכרנת שם, או שהבת זוג תמיד נהדרת גם ככה? לא, אז קודם כל, אני בכוונה לא פניתי דווקא להורים, קודם כל כי אני מאמין שזה יותר מדויק לפנות לאבות, אבא זה כוח אחד ואמא זה כוח אחר. נכון. זה קצת יותר מדויק, אבל בכוונה נתנו גם את הפן של הזוגיות, כי בסופו של דבר ההורים זה הכריכה של הילדים, ואם ההורים לא, עכשיו אין המטרה, אנחנו מדגישים את זה, לבוא הביתה ולהגיד אני יודע לחנך, הקבוצה שלי נקראת לדעת לחנך, כן? אני יודע לחנך ואת לא יודעת שום דבר, שזה יכול לקרות, בטח. אז אנחנו מעלים את זה, אבל מה שהשותף שלי נותן זה תקשורת מקרבת, זה לזהות שאני זיהיתי על עצמי, איך אני מרחיק במו פי את אשתי, על ידי ביקורת, על ידי האשמות, על ידי להתחיל לנקות את הצנרת הזאת. יש לגמרי צנרת תת-קרקעית שבנויה על צרכים ועל רגשות, וכן, בהמשך יכול להיות שאני אפנה לאימהות, אבל זה נכון, זה נקודה שחשוב לשים עליה דגש. כן, ואז האבא עושה את העבודה לבד, והרבה פעמים, מה לעשות, בהתחלה זה מתבלגן, כי אתה פתאום מתחיל לפעול עם כלים אחרים. פתאום הורים אומרים לי, בוא, יש לי מאבקי כוח עם הילדים, כי פתאום שמתי גבול וכן הלאה. אוקיי? אבל עד עכשיו לא שמת בכלל, והיה אסון, אז מה אתה רוצה? וכן, זה משהו שבאמת צריך לקחת אותו בחשבון, ויכול להיות שבהמשך יהיו קבוצות ביחד, אבל אני כן מאמין בדיוק הזה, שאבא הוא יש לו טון אחד ולאמא טון אחר. חד משמעית. אני גם באמת חושבת שאבא שפתאום מבין שהוא צריך להיות נוכח, אפילו לפעמים זה מספיק כדי לשנות את כל מארג הכוחות בבית, פתאום יש אבא ופתאום יש עוד מישהו ועוד דמות, והוא לא רק בפלאפון כל היום, וזה כבר יכול לעשות נכון. שינוי של שמיים וארץ. אם נדבר על הילדים האלה שמפריעים בכיתה, קיבלו את וזה אבא מדהים, בבית והדברים מסתנכרנים גם שם. ואני עושה את זה שנים, שנים אני יושב עם הילדים שלי ומשכיב אותם לישון ונהנה מהם בלילה ויושבים ונהנים, זה אפשרי לגמרי, אבל כן, כמו שאת אומרת, היום אפילו האימהות קשה להם להיות נוכחות, כל שכן האבות, אבל זה עניין של תפיסה, שאתה מבין את החשיבות, והורים רוצים, ולכן מגיעים אנשים שהם מאוד עסוקים בחוץ, אבל הם מבינים שהם ישלמו מחיר, וגם כשאתה בחוץ והבית לא באמת יציב, אתה לא רגוע, אתה לא באמת נהנה מעשייה בחוץ. ממש, ממש ככה. תקשיב, אם אני ככה צריכה, חוץ מהנוכחות, שזה טיפ ממש ממש חשוב, איזה עוד טיפ היית נותן לאבא או אמא שמקשיבים לנו עכשיו, ויש להם ילד כמו שאתה היית, שלא ממצה את הפוטנציאל שלו? אני מדבר הרבה על קשר, בעצם לבנות קשר חזק עם הילד, כי ברגע שיש קשר אז הכל עובר,
הערכים, אבל אני אתן טיפ מאוד מאוד פרקטי מה שנקרא. שלמה המלך אומר, חוסך שבטו, שונא בנו. והפירוש הפשוט שכולם מכירים, ששבט זה מקל. היום אנחנו לא משתמשים בשיטה הזאת, לכל הדעות, אבל שבט, יש פירוש שאומר, מה זה שבט? זה מי השבט שלנו, מי אנחנו, מי המשפחה שלנו. בואו נחבר את הילדים, קודם כל למה המקורות שלנו, מי זה סבא וסבתא שלך, מי המשפחה שלנו, מאיפה הגענו, זה מאוד חשוב לילדים. אחרי זה, אחרי שאתה עושה את זה באופן כזה, בוא גם נספר להם על עצמנו. כמה פעמים ילד חושב שהוא לבד בעולם והוא היחידי שמתמודד. ברגע שנכניס את המילה גם אני בגיל שלך התמודדתי עם כך וכך, ואני אפתח יותר לילדים שלי ואספר להם על עצמי, אני שנים פחדתי לספר לילדים שלי שהייתי trouble maker, כדי שלא יקבלו מזה לגיטימציה. עד שקלטתי שזה טעות. זה אני, זה מי שאני. אני לא מחנך לזה, אני לא רוצה את זה, אבל זה לגמרי פתיחות, והיום אני בכל הזדמנות אספר להם על עצמי ועל המשפחה ומי אנחנו, בין אם זה בפן הדתי ובין אם לא. וזה אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, ומי שלא עושה את זה, הוא בעצם מונע מהילדים שלו שורשים. וואו, מדהים, ממש חשוב בעיניי, אז זה פרקטיקה. ממש. תגיד, אם עכשיו מישהו מאזין לנו ואומר, וואו, אני חייב להיות אבא אלוף כמו אסף, מה הלו"ז, איך הוא עושה את זה? אנחנו פותחים מחזור אחרי פסח, שולח לי הודעה, יכול להיכנס בינתיים לקבוצה, יכול גם שלא, ובעזרת השם אחרי פסח. כרגע בגלל שזה בהתחלה זה גם מחיר הזוי, אבל שוב פעם אני יותר בקטע של השליחות כרגע, ולגמרי שולח לי הודעה 054-794-6467, יראה במה מדובר, מה התהליך כולל. המחזור השני הולך להשתנות ולהשתדרג ברור. פלאים מה שנקרא, ובאמת אני מאמין בזה שזה יכול לתת המון המון ערך. ובינתיים יש קבוצה של טיפים, שם אני נותן והשותף שלי נותן בזוגיות. מדהים. כן. ואבא אז אלוף המון זה לא המון, אומר שהוא עכשיו כן, ממש לא. ברור, ברור. הוא אבא מספיק טוב לילדים שלו. מדהים. אז אסף, המון המון תודה. היה לנו לעונג להקשיב לך, לשמוע את הסיפור שלך, לקבל טיפים כל כך חשובים ומשמעותיים להמשך הדרך. ואני רוצה להגיד שהכי אהבתי דווקא משהו שאמרת ממש בהתחלה, ואולי לא שמנו עליו דגש, אז אני רוצה כאילו לחדד אותו לטובת מי שמקשיב לנו עכשיו, שאמרת שכאילו כשמשהו לא עבד לך, נתת את זה בדוגמה שלך כמורה בתחילת הדרך, אבל זה נכון להמון דברים בחיים, ואתה מן הסתם משתמש בזה בכל דבר, שמשהו לא עובד לך, אתה לא מטיח את זה החוצה, אתה בודק מה בך לא מסונכרן, עובד על עצמך ומקבל את הפידבק מבחוץ. מאוד כן, מאוד אהבתי את הדוגמה הזאת ואת ההמחשה הזאת עם התלמידים. זו תורה שלמה של הבעל שם טוב שנקראת תורת המראות, שממש שיעורים שאני מסביר את זה, זה מאוד מאוד עמוק אבל מאוד פשוט. נכון, נכון, נכון מאוד. אז הבאנו גם אותו פה לשיחה שלנו, כן, בכבודו ובעצמו. שיהיה המשך יום נעים, והמון תודה המון רבה תודה יפעת, לך. תודה רבה, תודה, שיהיה בשורות טובות, בהצלחה. בשורות טובות.